חזרנו להופיע, אבל לשגרה עדיין לא חזרנו. גלי וזיוי ברמן, התאורנים שלנו, מלווים אותנו כבר שנים ומאירים אותנו באור הענק שלהם כחלק ממשפחת הפסטיגל. אבל יותר מ400 ימים הם רחוקים מאיתנו, ממש חסרים לנו, ואנחנו מתגעגעים אליהם מאוד. וזה ערב ממש ממש מיוחד עבורנו, כי המשפחה של גלי וזיוי נמצאים כאן איתנו הערב. ואנחנו מעריכים את זה ברמות, תודה. ואנחנו רוצים לשלוח לכם את כל החיבוקים, את כל החיזוקים, אוהבים אתכם. ותודה שאתם נמצאים כאן הערב. אוהבים אתכם, תודה. גם בימים כאלה.